ככה תוסיפו לחצן אחורי לביצוע פעולות כמו צילום מסך בסמסונג שלכם. אוקיי, זה מתבצע דרך אפליקציית ה-Good Lock, אז ניכנס לחנות של סמסונג ונחפש את זה, את ה-Good Lock, אז נוריד את זה ונתקין את זה, ושזה סיים ניכנס לזה. ואנחנו צריכים את הקטגוריה השמאלית של ה-Life Up, ואנחנו צריכים את זה, את Register. אם לא התקנתם את זה, אז בפעם הראשונה צריכו להתקין, אבל תיכנסו לזה אחר כך. ומה שאנחנו צריכים זה את ה-Back Tap Action. ניכנס לזה ונפעיל את זה, ועכשיו יש לנו אפשרות לעשות הקשה כפולה והקשה משולשת, ובעצם שכל אחד מהם יעשה משהו אחר. אז מה שאני סימנתי שזה הקשה כפולה תעשה לי צילום מסך, והקשה משולשת תפתח לי את המצלמה במצב וידאו. עכשיו יש לכם פה אפשרות עם ה-Sensitivity, שזה בעצם הרגישות מגע של ההקשה האחורית, אז תבדקו מה הכי טוב. לי אחרי שבדקתי זה היה הכי טוב, אז תעשו מה שאתם צריכים, תבדקו את זה, כי שלא ילחץ לכם סתם, כי אם זה על רגישות גבוהה, אז זה ילחץ כל פעם. אבל אני רוצה להראות לכם שזה עובד. אתם פשוט מקישים באחורה פעמיים, וראיתם זה עשה צילום מסך. ואם אני אקיש פה אחורה 3 פעמים, אז זה יפתח לי את המצלמה במצב וידאו, בדיוק כמו שהגדרנו לזה לעשות. בואו נעשה לזה עוד פעם צילום מסך, אני אקיש פה פעמיים, וזה עשה צילום מסך, ראיתם איזה יופי? אז כמובן שאתם יכולים להגדיר לזה את מה שאתם הכי הרבה משתמשים ומה שאתם הכי הרבה צריכים.